לפני מספר שבועות פורסם בערוץ 7 על ידי העיתונאי יונתן גוטליב על שחיין אמריקאי שלאחר מספר שנים בהם התחרה בתחרויות שחייה לגברים החליט שהוא אישה ועבר להתחרות בתחרויות לנשים. אגב, בעניין היכולת הכלילה המדומיינת הזאת לעבור כאילו ממין אחד למשנהו, קיבלנו השבוע את הבשורה במרכאות שבשוויץ החל מהחודש הבא כל אזרח שירצה בכך יוכל לשנות את מגדרו המיני במרשם האוכלוסין ללא כל הליך רפואי כלשהו. כמובן שגם אם הליכים רפואיים האדם לא יכול לשנות שום דבר מהותי בזהותו המולדת, וכמו שגם אם ישתילו לו זנב ושפם של חתול הוא לא יהפוך להיות חתול, ולא משנה כמה הוא יילל, כך גם איש לא יכול בשום אופן להפוך לאישה, ואישה לא יכולה להפוך להיות איש, אפילו אם בית המשפט העליון יחליט שכן. מה לעשות? אלו הם חוקי הבריאה. בכך מצטרפת שווייץ לעוד מדינות אירופאיות שנפלו כבר עמוק לפח הטרלול הפרוגרסיבי, שבו הזהויות הבסיסיות ביותר של המין האנושי נמחקו והועלמו. יש כמה וכמה חברים בקואליציה הנוכחית שנושאים את עיניהם בכמיהה ליום שבו גם אנחנו סוף סוף נטמיע ונטביע את עצמנו באותה ביצה פוסט-מודרנית. בחזרה, אדוני היושב ראש, לאותו שחיין אמריקאי. כמובן שעקב מבנה הגוף השונה ומסת השריר הגברית שלו, הוא שבר שיאים שונים כאשר הוא התחרה מול נשים, והפך בין רגע משחיין ממוצע לשחיינית מצטיינת, במרכאות כמובן. הסיפור ההזוי הזה, זה סיפור אמיתי, מצטרף למקרים דומים מהעבר, בהם ספורטאים שחיפשו דרך קלה לקטוף תארים, פנו להתחרות מול נשים לאחר שהגדירו עצמם ככאלה. סוף סוף, יש מי שמתחילים להבין שלמהפכה הפרוגרסיבית יש קורבנות.